אין לי כלום במקרר, ושאין לי כלום במקרר אני מאלתר או תבשיל או סנדוויץ', אבל האמת שנשארה לי רק גבינה לבנה, אז אין יותר מדי מה לאלתר. בצל ושום תמיד יש. מצאתי איזה חצי שקית של אפונה ועוד איזה רבע שקית של בורגול, שרתי אותו קצת, ניתן קצת סמיכות למרק ועוד איזה משהו נגיס כזה בפנים. סלרי, גזר קטן שהתחבא לו אי שם בפנים, ותפוח אדמה אחד. תבשיל כזה של מה שהם מוצאים, זה יכול להיות באותה מידה חומוס, שווית, כל דבר אחר. נכניס את הירקות, אפונה, זה אפונה יבשה ששטפתי אותה ושרתי אותה איזה חצי שעה. זה די הרבה אפילו. תבשיל אפונה וירקות. מים, עוד מים, תן לזה להתבשל ושהכל יתרכך, רק אז אני אוסיף את הבורגול, אני לא רוצה את זה יותר מדי מושי כזה. אפשר להוסיף קצת פפריקה. קצת פלפל שחור גרוס. ומלח כמובן. תן לזה להתבשל איזה חצי שעה. עברה איזה חצי שעה, הירקות פה התרככו, הכי חשוב זה האפונה בעצם. אני רוצה להכניס את הבורגול, וזה מה שיהפוך לי את זה ממרק, שאני לא ממש מת על מרקים עם מים, לתבשיל בעצם. אני מקווה שזה יספוג את רוב הנוזלים. תן לזה עכשיו עוד איזה רבע שעה 20 דקות ותהיה לי צלחת לאכול. עבור עוד איזה 20 דקות קיביתי את הגז, תבשיל כאן נסמיר והמים ככה כמעט נעלמו, נשאר קצת כמו רוטב סמיך כזה, ככה אני אוהב את זה. אני שיספיק לי, זה מנה כבדה. מלח, פלפל שחור הרבה, קוש קטן של חמאה,
שאף פעם לא יכול להזיק. החמאה נותנת לזה את השוס הסופי. בתיאבון לי. ארוחה מכלום. וואי וואי. כמו גרבר אפונה. טעים. חם. או. וואי, זה ממש טעים. לא כל כך מסתדר לי עם החום שיש בחוץ, אבל זה מה שיש. בתיאבון.